ערב טוב לכם, שנה אזרחית טובה לכולם. ברוכים הבאים לאצטדיון טדי, בית"ר ירושלים. מארחת בערב הזה את הפועל תל אביב. זה המשחק המרכזי של המחזור ה-16 בליגת ווינר. אחד המשחקים הכי גדולים בלוח השנה של הכדורגל הישראלי. טדי מלא, ההכרזות כבר נפרסו. יקבל יותר ויותר דקות. אלימלך עם כדור גדול, אבל הנגיעה של יונה הייתה רכה מדי, חלשה מדי, כמעט. הוא הופך להיות מלך השערים היחיד של בית"ר ירושלים, כי כרגע יש לו שערים. הוא מחפש להגיע לפינה הקרובה. אלימלך עם פס רוחב מצוין. בתחושה ששחר פיבן במצוקה, ולא בטוח שהוא יכול להמשיך את המשחק. זה החילוף הוודאי. טל ארצ'ל מחליף את שחר פיבן בהגנה של הפועל תל אביב. אבל הכי כיף בעולם. הנה עיבוד כדור נוסף. קרייב עכשיו נכנס טוב לרחבה, מוציא את הרוחב, זה יהיה 1-0, זה יהיה 1-0, בוודאי שזה יהיה 1-0 על קוקין, אבל הדגל סוגר את האופציה לגול. תכף נראה אם עבר ישנה את ההחלטה. מבט לעבר השער שנפסל כאן. הנה עיבוד הכדור של בית"ר, הנה קרייב, אופסייד של דאפה שמסתיר לכאורה לשוער. רגל שמאל לפינה הרחוקה, כדור טוב, הנה הנגיחה, האם זה עבר את הקו? עבר את הקו, 1-0 ושוב הדגל עולה והשער נפסל, כמו שהשער של הפועל תל אביב נפסל בצדק, לא בטוח, בואו נראה. הנה הקרן של אצילי, הנגיחה של קרבלי וגם שועה כאן. אין פה נבדל. דאפה יכול מאוד להיות שהוא לא היה בנבדל. יש גול? יש גול! הנה השמחה של בית"ר ירושלים! ירדן שועה! 1-0 בית"ר. קרן גדולה של עומר אצילי, קרבלי נוגע, ומי אם לא? הקפטן ירדן שועה עם הריבאונד, עם הלב והנשמה, מרעיד את טדי. זה יכול להיות שער השוויון של הפועל. לואיזו, יציאה גדולה של סילבה שנפצע, והריבאונד הולך החוצה לקרן. איזו החמצה של לואיזו, אם תרצו הצלה גדולה של סילבה. לואיזו הוביל את הכדור לא מספיק טוב, אבל דאפה עם נפל סירה מדהימה של קוארזמה. אתה זוכר קוארזמה? בטח שאני זוכר, צריך לעשות גול משם. טוב, אנחנו לא עמרי אלטמן לפינה הרחוקה, לא רע בכלל, הייתה טובה. מחפש את החיבורים הרחוקים וכמעט גם מצא אותם. השחקנים שיעלו מהספסל, רוי קורבין צמד ואנס מחמין שגם היום על הספסל. עוד שעה, עכשיו אצילי חלש מדי, צור יורד בזמן כדי להדוף לקרן. ותדע לך שדווקא אחרי ששועה יצא, בית"ר התחילה לשחק. בית"ר נראית יותר טוב בדקות האלה, אני מסכים איתך, יותר שחקנים לוקחים יותר אחריות מבחינת מעברים, גם של קלו וגם של מוזי. הנה אצילי מוריד לירין לוי, שוב זה אצל אצילי, מחפש את השער, ושוב אסף צור עודף לקרן. עומר אצילי מבין שעכשיו זה עליו כששועה בחוץ, והוא לוקח מנהיגות ומוכיח את זה, אבל עכשיו הוא רוצה לבשל. מגביע ברגל שמאל, והנה כמעט הוא מבשל לקרבלי שעולה יפה מעל כולם ונוגע בידיים של צור. צור רוצה צהוב לשחקני בית"ר שהתוו את תוצאת הכדור. מיותר מאוד. אגב, זה היה מורוזוב שנגע. דאטה של אסף צור. בעיטה הקודמת של אצילי. הוא מחפש את הפינה הקרובה, אסף צור יורד כמו שצריך. דאטה של אסף צור ודור נכנסו ביחד. עם הכדור החופשי להפועל תל אביב. כדור טוב. והנגיחה של קרייב הייתה קרובה מאוד. אבל קרובה. רמה יוצאת מן הכלל. קרייב לא פגש טוב את הכדור.
זה מדהים שבדקה 83 ראינו את הצהוב הראשון הערב. אבל עכשיו אולי נראה את השער השני הערב. בית"ר חוטפת, אבל הבעיטה נבלמת, והנגיחה הזאת חלשה מדי, הולכת לידיים של צור. וצור נמצא שם בשביל הפועל תל אביב, וכמה עדיפות יוצאות מן הכלל. ויש אופי לקבוצה של ברדה. הנה כדור הרוחב המסוכן, וכמעט שוויון. וואו, איזה סגירה של ירדן כהן, עמיחי. ירדן כהן במשחק יוצא מן הכלל, הציל פה את בית"ר ירושלים, ממש הציל פה שער, טעות של סילבה ביציאה רעה מאוד. עם הברך הוא לקח את הכדור. בית"ר בפאניקה קצת, נמצא מאוד. מה עושה מיימבו? מה עושה מיימבו? זאת פעולה חסרת אחריות. כלוא! החוצה! וואו! זה היה קרוב לשני. הכי קרוב שאפשר. באדיבותו של מיימבו שיצא פה לאיזה סללום לא ברור. מוזי מוריד בקלו שמוביל את הכדור קרוב לרגל, מחפש את הפינה הרחוקה. ובית"ר תנסה לשמור על התוצאה הזו הכי חזק שהיא יכולה. הנה עוד שריקה לעבירה נגד שחקן הפועל תל אביב. מה שצריך, מעל אמיתי. נותן פה מין בוקס כזה לבטן של גיל כהן, ועל בוקסים מקבלים אדומים. אנס מחמיד שעלה מהספסל עושה פה פעולה מיותרת, חסרת אחריות, וזהו זה, שריקת הסיום נשמעת. בית"ר ירושלים וברק יצחקי גוברים על היריבה המושבעת הפועל תל אביב, ומוכיחים למי שעדיין לא הפנים, בית"ר ירושלים מודל 25-26 הולכת לתת פייט על תואר האליפות.